Hillel Hoyekoyach Pesach Matze Mure. Maya Chaselo, Schöitzungen mit dem Mure Fadem, Matzchem Otpa Mure, nicht genick einmal Mure. Ich gehe das schon, Mure bei Mabat Arishon, Adam, Achakach, und Kolet, Schiesch, bis er Maschu. Kenne ich ein Essen bei Saiba. Aber Hillel, das alle hat Gisch. Es steht da, Chim Shadam, מקבל את המורה. בוא נשנוצא ככה. זאת אומרת, אני לא מבין איזה טוב יש בזה. אבל אני מקבל כל דבר. בלי להבין מה. מתחזק עם אמונה. אוכל את זה, מהיסט, מניסט. אין מקיים מצווס מורה. זה דרך אחת. הלל בא לחדש. שאם אתה רוצה להגיע למצה ולפייסך, בלי מורה לא יהיה מגיעים לזה. זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא נתן לך מורה, תזהה את הפוטנציאל של התעלות, שאתה יכול לקבל משהו, שבלי המורה לא היית מקבל את זה. וזה כבר מהלך אחר לגמרי. כמה שנתנצן הרי קידם, מתי שזה בא מורה. אבא שלה היה מספר את הסיפור, שיין התורי, כשבא למייסה, טנץ מנישת, אבל נוח צווי קויסס, הם סכמת טנצים במורה אוכל, בקויסס. אבא שלה נדלוך היה מספר את הסיפור של הריג'נה, שהיה אחת שירד מנחוסוב, נכנס לריג'נה, הריג'נה אמר לו, זה כמו גלגל שמסתובב. תאי שם הגלגל מגיע למטה, אז הוא מתחיל לעלות למעלה. הוא מסכם, אני צריך פרנסה, צריך זה, הוא גלגל בכל העולם. עד שגיע זה הזעירה, ערב שבת, נכנס למקווה, והגיע אחרי זה התלבש, והוא עושה עניה אוזל עניה סה, הוא רוצה להתלבש, והבגדים שלו נעלמו. לא היה מה לבוש. אז הוא ביקש מהבלן, תשמע, הבלן אמר, תשמע, אני אגמור את זה, אני אסגור לך הביתה ואני אביא לך. הבלן היה עייף, הלך הביתה, נרדם. ובאמצע הלילה הוא נזכר שיושב מישהו במקווה שם, בלי בגדים. חזר בחזרה, זה תהיה נתנס, תריקד. חשב נבוך להשתבש לו. זה לא, הרבה אמר לי, כשהגלגל ירד למטה, אין, אז זה מתחיל לעלות. אז אין יותר למטה מה שנעמוד בליל שבס, נקד, נעמיק והינגריק. אז אחרי את הסיפורים האלו. תראית מטו מטו, תראית מטו מטו זה הבוכה. זאת אומרת, הלל מגלה לך, תתחיל לחיות עם הלמטו הזה, עם המץ הזה, כבר תראה, אוי תחוקי הניסוני, אומר חסם סויפה, אני כבר מודה לך מתי שהעינוי בא. לא מעניין אותי, אני כבר יודע, סיגי זן דו גויסה זכרו, קטע מהלך הזה, דו את זה, הנה זה פה. כל זמן שלא קורה, איך הזקן אמר, אם קם בבוקר לא קורה לשום דבר, סימן שלא חי יותר. כל זמן שחי, חייב איזשהו כאב, זאת אומרת שזה עוד לא הולך להגיע. הכאבים נמצאים כל הזמן, הבעיה שיש אנשים שהולכים לבית חולים וזה הבדוסיין, הרופא משחרר אותם והמשפחה כבר באה לקחת אותו הביתה, גייטנישט, מה שכנו אותך, פה לפחות מישהו מסתכל עליי, מישהו מביא לי, מחליף לי כל יום את הכלי מיטה, מחליף את הפיג'אמה חדשה, מגישים לי את פרוסטי, מה אביא לך, גייטנישט. זה טוב לו שם במסכנות. ככה לדרשר, שכולם יבקרו אותי, שכולם ישרו מה שלומי. אם זה עבר, איך היה יום חום, לא? כאב לך, איפה כאב לך בדיוק? איזה צד ימין, צד שמאל. עכשיו זה עולה, והרופא אמר, תוצח. הדף הרוס גם, לא, נשאר את זה. לא, נשארים אותי עם הכלב. נשאר הכלב. תוצח. זה מה שאומר, הלל הוא יקוירך,
אומר רבוי זה תוציא לכרוך אחד עם השני. אחד הריאות קיבלתי אז מהמור עיניים. העיניים אומר על יאן קרוויני. בא ליפאס, היה לי יהודי באמריקה. אז הם לא שוכחים את זה, כבר עברו שנים. כל פעם שאני נכנס, קוראים לי אליפאס. אליפאס. יש סיפור. אליפאס. מה זה אליפאס בתור? יאן קרוויני, מסכן צריך לברוח מאיסוב, הוא צריך ללכת להתחתן. מה עושים? מגיע את המזיחת. אז אבא שלו נתן לו, כל טיב אדוי נביוד, נתן לו גם. ויאן קוויני הולך, פתאום פוגש אותו אליפאס. ואליפאס בא, אומר, אני בשליחות של אבא שלי, אייסר להרוג אותך. אז, אבל יש לי בעיה, אני תלמיד שלך. הוא אמר, תראה, איך אני ארוג אותך? אז אמר ליאן קוויני, יש לי עצה, הוא ניחוש את כמס. לא צריך להרוג אותי. תיקח ממנו את הכסף, כל מה שיש לי, אבא שנתן לי בשביל להתחתן, תרוקן אותי, אז הוא יהיה אוני, אוני חושב כמס, קיימת כי בדעב, ונשארתי חי, קנה את זה. אחרי שהוא הלך, מתחיל לאכול להציף, רגע, אליעזר ודבי אבא, כשהוא הלך לשידוך, כל טבע דוין ביודו, אני כבר מוכן לחיות גוט. אבל החבר'ה שאני הולך להשתדך איתם, זה לובן שם, ודי חבר'ה, לא רוצים לדעת פניגות, הם צריכים אחד המחיתונים ששתדחתי אותם. הדבר הראשון אמר, אוסטה ביסטה. אוסטה נשט, ביסטה נשט. כן, בקטע, לא נזור מי זה היה. אוסטה ביסטה. אוסטה נשט, ביסטה נשט. נו, מה עושים פה? צריך ללכת לשידוך, נכנשת, אז נכנשת, בנכנשת, אז מה עושים? לא קדם העיניים, שיאנקב זיהה את הפוטנציאל שיש בה חושר בתור ובו הזה, שיכול לזכות במשהו, אם הוא לא היה עובד את התור ובו הזה, לא היה זוכה לזה. אז א' אין אייסוף, ב' אין אליפאס, שלוש אין כסף, ארבע, אין לובן, אין בסיל, אין שום דבר, יש גוט. שהוא לקח במקרה את אייסר ואת הליף הזה, כל החבר מגל וסחיס נזרחי ודי חייב, אבל מה שרוצה ממני, לתת תחנו עכשיו, לתת ביט, לתת שיפלס, לצורך דגור, תתה, אני לא יודע מה שאתה רוצה, אבל אני יודע דבר אחד, מכל תור ובור, יוצא ויומר לקים יהי אור, יוצא בריאה חדשה. שיר למה לא יססו עין אלה הורם אל תיק הורם אלה הורם אלי עזר אבי אבן כל תרדונם יודו ואין אין עזר עזר עם השם אוי סי שומע מאין מאין דווקא מקום הזה של העין שם יהיו ועזר הולך להיות עזר שלא יכול להגיע בלי העין הזה אין כזה מושג להגיע לעזר הזה בלי העין הזה איזה, אוי זה שמיים ורוס, תסתכל לקודש ברוך, בראת העולם, היה חייב לו תור ובור, ואחר כך, והיה מלכי, בלי התור ובור, נשתו כאן, נאי בריאס נשתו, מתי יש בריאה, המקום היחידי, הכל נהיה פה יש מיש, המקום היחידי שנהיה יש מעין, הקודש ברוך ישיר זה באדמה, זה המקום היחידי, שגרעין נרכב, נהיה עין, ואז יוצא יש חדש. וגם האדם, מתי שהוא נכנע, מבטל את עצמו, מחשפיל את עצמו, מכניע את עצמו, בחינה של עין, אז יכול לצא ביה חדשה. איזה ביה חדשה יצא? עד אז אברום היה לו לשמור, יצחק היה לו אייסון, ינקה בשביל שיהיה מטוס ושלימו, היה צריך לעבור את העין הזה, הוא לא היה זוכה למטוס ושלימו, הוא לא היה את העין הזה. זאת אומרת, ינקה לא ידע מה מחכה לו, רק זיהה שבתוך המעבר הזה יש פה. זאת אומרת, זה משהו מחדש. הסוסמס. הלל. הלל הוי כורך פסח מצה אימור. צריכים לכרוך את זה ביחד. זה לא משהו נפרד
שהקדוש ברוך יביא איזה גזירה וזה, ואחר כך הוא התחרט, אתה יודע מה, בוא, תן להם לצאת, לא, לא, זה, לא היו הם מגיעים לפסח ולאמצה ולקבול הסתוירה, רק בצי סוהם ממצרים, אז אפשר להגיע לכאלו רמות של קבול הסתוירה, בלי מצרים לא היו באים לתוירה. אנחנו לזהות את הפוטנציאל ב... ב... חוסר. חוסר, בהיכנות, בחוסר עונים. אבל זה יעשה ביט קדמיסה. חמנך, נמח את הציור. The mensch is... הבעל שם טוב הקודש, הבעל שם טוב על התורה, חייליק בייס. היה מישהו שלא הבין מה הפושך אני כלום. אתה כלום? הוא אומר, תורה, נכון? אתה הכי טוב בישיבה, אתה חושב שלא, אבל אם שואלים את המשגיח, את הישיבה, אז כולם מאשרים את זה. גם אתה שאנחנו שומע את זה, שאומרים ש... אז ויזה בן אחגונשט. גם הוא? נכד של אסקולנר, הוא גם... הוא היה פה בשל בן הזמן. כן. זה עתיד חבש. איך אתה יודע שהוא נכד של אסקולנר? ראיתי שיש לו פנים אחרות, קצת דיברתי איתו. ראית איזה... התעלות עליו. אני הייתי בסקולנר לפניו ולפניך. גנלתי בקורץ. שעמים שכנים, הייתי הולך לראות את ה... לא, אבא שלו, הוא נכד של בל, ובל הוא נכד של הרב הראשון. אז הוא לא אמר לי. לא, בסדר, הוא... אני גם לא אגיד לך ש... ראית לך מאוד אבא שם טוב. אז היינו בשל טוב יצריך הזה. אננדר בעל שם טוב לו, אבל נמצא את זה. הנה זה פה. מושל ששומעתי ממוירי זל. מלך איך עוד ביקש רפואה שיחיה לעולם. כולנו רוצים את זה. נתנו לרפואה להרחיק את הגאווה. מה שהורג את האדם זה הגאווה. העסך, הנהריק צריך, הנהדוסך, זה אוכל לו את החיים. תקריא אלונוב, כל מה שנוהג הנובר, אבל קרה, פתאום זה עבד הפוך. כל מה שנוהג הנובר ביועסה, נכנס בליבו גאווה יועסה. למה? הוא עשה חשבון, שום מלך בעולם לא אונוב, והוא גם אונוב, ידך מילה זכנוך גרסה. עד שבורה בי אצלוי ולימדוי, לינג, מלכוס בחוץ, כלפי חוץ, מסתכלו ישראל, כולם יושבים, מסתכלים עליך ורוצים לשמוע, משתחווים עליך, אף אחד שמישהו יעיז להתקרב יותר מזה, כן, זה כלפי חוץ. אבל את האמת שלך, תדע שאתה כלום. איך אני עושה את זה? זה רע לו, הנה, אתה רואה, יושב כולם, עומדים לך יפה, הם דרך ארץ וזה, עכשיו בוא, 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 בוא. הרע לו את בי סקיסש. מה יוצא ממך הזאת? ומילא תדע מי אתה, ומה שקורה בחוץ זה שצווי אנדר זכן, זה הקדוש ברוך הוא שם לך, אתה לא יודע למה, אבל מי אתה? זה, אז ומילא, מה שיש לך בחוץ זה לא שלך, בוא נשלם נתן לך את זה. זאת אומרת, כל שאני מנטרל יותר את העני שלי, אני יכול לחיות יותר. כל שאני מנטרל את זה פחות, אז שם האדם שטב, אתה משמע ואין על זה, התחלנו להגיד משהו אחר. מפה. מפה של... אז עשית לו מפה, עשיתי כזה קופסה, שזה האדם, מה שיוצא מבסקיסה, מולה, קי, דם, צויה, כמו שהגמור אומרת שם על זה, זה האדם. עכשיו עשיתי כאלה עיגולים, כאלה וונטות ששמים בחוץ, תצחון, אז השטרמו, אז הבקש, אז הלך לזוכן, אז הלטיילס,
מיט הטורים, מיט צווי סורים עושים הטורים, מיט זורס וככה, ופלגזוגן דהיים, הרבה בחיים, אני זוכר את המשל, אני חושב שזה כתוב בדרגס הבויס, שפעם סוס הלך לאיבוד, סוס של המלך הלך לאיבוד, והגיע בלילה, החיות התחילו להתקרב עליו, אז, אבל הוא היה לו כזה פנינים, והיה לו ילומים, והיה ככה מוסח, זו של המלך. היה ירח ככה חזק, זה התחיל לזוז ככה, אז הכל עשה בליצ'קן. אז כולם נבלו ממנו, אף אחד לא התקרב אליו. אבל זהו, כולם לא יודעו מה זה החיה הזאת, זה משהו משונה פה. כולם עמדו ככה בשקט מסירו, והוא רק צריך לעשות ככה, וכולם פתאום זה. עד שבא השואל, שראיתם, וביסטי. זה התחיל להגיד, מלך קייסר פרנץ יוסף, רחב עליי, וביסטי, ואחד ועשר, רחב עליי, זה, מי אתה? אתה אומר, אותו מנפץ, שתי אסתם. זאת אומרת, זה הקופסה האמצעי. הקופסה האמצעי הזאת שם מסביב, וכך קושבורכי בא אותו, לא יכול לשנות את זה. עכשיו קושבורכי לבריד דוח מלן, דוח יודע שהוא שם את העולם בצורה כזאת, נותן לך את התוירה. תראה את התוירה. התוירה, אדם לומד תוירה, ברוס יצר הרע, אני יודע שבראת אותך בצורה כזאת שאתה מחז בו. עכשיו, תת לך את התוירה טבלן. כל שאתם התוירה, התוירה יעדן אותך, התוירה יעשה אותך יותר עדין, התוירה ייתן לך לראות את החיסונות שלך, הפוך בו והפוך בו, כן זה זוכר בו. נראה את זה, נראה את זה, שאול גצר עד נפרה בו, כן, כן. חבש. יוצא את מביס וסקוור, יאוך עניין אתם? ו? אביב עולם החית מביס וסקוור, יאו? אבל איזה. איזה... או? תוך שאין לך מחשנוב גצב רגני קשה, יש לך שמח מנוע אגבס נפש. שאין מחל גרעין הקיין המגון השילדיק. הם איך צריכים מרצפים. איך היה לא סמטרי לך, ידן טוב. מן ששתיים לא יכולים לפי, על הבוקר זה נשון דפצית. יש אנשים שקמים בבוקר, על הבוקר הוא כבר בחובה. כי הוא חשב שזה יעשה לו וזה, ואף אחד... אבל אפשר להקים כל בוקר עם רווח, כמו עד לפני ערך שחזרת בנשמוסי. לוואי בזנשטיב, הטלפון פני מצנות, גורגי. כל השאר זה בונוס. מה זה זה בונוס? רק תלוי, אבל זה נגזים. נומן שטיין אופן דפרי, נו המתג מסנאי, שאין דפרי. כגמיין טעם תוזם בשם, אבל נגבור נרגע. אני צריך חבש. פריסים אוליינה, הכל יצאו לומר. סקוור, רביצקו סקוור, את גשיק תעניין הקלמו, על השוק. כלומר, היום, היום, אליו הנובי, יפין צריכים לשוק. בואי נתיק שכן לחיים, אני עושה לשם. מי זוהי? כבר לא חסתי גטרינקן? ברקן. נותרים זברקן. וואי, זה שזה טעם ורייך, אין לזברקייך. זה משוח את הזה עם הדמול הזה. ראה לך, יוחלת? אה? חיים לחיים, אומר. חיים טוב עם השום, חיים טוב עם השום, חיים. חיים טוב עם השום. חיים טוב עם השום. חיים טובים לשולם, חיים טובים לשולם, חיים. חיים טובים לשולם, חיים, חיים טובים לשולם. נו לחיים, חיים טובים לשולם. חיים, לחיים טובים לשולם, לחיים. חיים טובים לשולם. לחיים, לחיים טובים לשולם. חיים טובים לשולם. חיים טובים לשולם. לחיים, לחיים טובים לשולם.
נו, אותו כבר חמנוסן. אותו כבר חמנוסן בשלובן. חיים, חיים טועים משהו. חיים טועים משהו נולדו בשלובן. לא, לא, חמנוסן אנחנו מגיעים. לא, נולדו בשלובן. שאתם כן? אומא, חמנוסן. חמנוסן בשלובן. נו, אלם גאט, זיש, זה נפקי מנרץ. יאי, כאם טרינקה בשלובן, אה, אייזנטל עדו, אה. תודה רבה, עשית לנו את הסיידר, אבא אייזנטל. אה, שכוח. שכוח, אבא אייזנטל, יש לך טעם טוב. איך אומרים, אתה יודע לך, יש כאלה שעומדים בתור, מחכים לשטיקי קיגלה, הקנקי דקי קיגלה, קשה ככה. שלחת לי את ה... ססמס, הוא שלח את זה, את הססמס האלה. הוא חשב שמישהו ככה, איזה עובד הגדול כזה, להיכנס. כן, אני, לא, זה בסדר גמור. לא, זה אורגינל, אורגינל. העובד שלנו גם יצאו ככה ממצאים. לא סיימנו את המפה. ואנחנו באמצע מפה, עד שאתה מתכונן. עשינו מפה. יש פה את התורה שאתה... יש את ה... אדם באמצע שזה מול זה, המצד אחד הוא בונה כל תפארה מסביב. עכשיו, האדם הזה יש לו איזו רוחניות, אבל הוא חי בתוך גשמיות שעושה את עצמו יותר גדול ממשהו. וקדוש ברוך הוא יודע זה מראש, הקים עושה אדם יושע והן בי שחשבוי נסרם. זה נתן לי את התורה בשביל לעדן אותו. קדוש ברוך הוא לזק הססיסות. לרוס יצור, לרוס יתור לטבל. נתן לך את התורה, בשביל לזכך אותך, לראות את החיסונות שלך, לראות את האפסיות שלך, לראות את הריקנות שלך, ובשביל זה נתת לך את התורה. מה הברוך? הולם לוקח את התורה, ואופס, אם יש לו כבר זה, אז יש לו כבר זה, ויש לו כבר זה, ויש לו... שואל, אז גם זה יש לו כבר. אז מה, אמרת לך, אני בן תורה, אז מה עושים? זה החידוש שבוש היה מחדש. שהקדוש ברוך הוא שולח את הצביטות שאדם מקבל. והצביטות זה כמן המיצה כרוסי יודקה. פתאום הוא רואה שמשהו מגרד לו בזה, שבעצם מחסל אותה שלימות. פה יש לו שלימות, ופה פתאום עשר ילדים אחד לא הולך לו, עשר עסקים אחד לא הולך לו. פה עשר תפילות אחד לא הולך, פתאום יש איזה משהו שם, תקוע כמו עצם בגרון, סגית נשדוח. ואז פסחלי פסח כחידוי של מחל. בוא תשנה את הדברים. לא שאתה תשע מוצלחים ואחד, אתה לא יודע מה לעשות איתו. רק הפוך. אחד הלא מוצלח מראה לך שהתשע אתה גם לא יודע. איי, מה מחזיק את התשע אחרים? בוא נשלם. מותן רחמים, מי גילה את הרחמים? העשירי גילה את הרחמים של התשע אחרים. אז פתאום הכאב מסתדר לך במה היה, בשביל מה נתנו את התורה, בשביל מה ברור אותך וכל מה שיש לך, זה בעצם מתנה. דוסווין יציא את מצרים, היו צריכים להכניס אותם לכזה כאב של מיצר ים, להגביל אותם, ואז יוכלו לקבל את התורה. אם היו מקבלים את התורה לפני מצרים, אז זה מאוחת... הקו רום יצחו ויאנקר, ונזוך את התוירה. פה פתאום, אלה קייני, שאנחנו לא יכולים להזיז בלעדיו, נוסע לקו וסיין, לקו רום, לקו יצחו, לקו יאנקר.